כולם כל כך שקטים פתאום. כולם כל כך שקטים כל הזמן. לרוח מהים, אין סיכוי מול הרחוב הזה. תנסה לקום בבוקר פה, תמיד אתמול בלילה. היה משהו, כבר אין, אין לך מושג מה זה היה. אבל כולם כל כך שקטים פתאום. כולם כל כך שקטים כל הזמן. אולי חיוך מתנצל וזווית הפה או השתתפות קנה בצער, לא! כולם כל כך שקטים כל הזמן. בתקרות הגבוהות, בדירות הישנות, זור המהות הכי גדולה בעיר הזאת. באיזה חתיכת חרא הוא מחלק את הדירה של אבא שלו לשבעתיים מעצר, עם שירותים במסדרון, לוקח 3.5 בחודש, וזה נראה כאילו יש מקום, כי התקרה רחוקה מהרצפה, תקרות גבוהות. וזה ברור לכולם, אבל כולם כל כך שקטים פתאום, כולם כל כך שקטים כל הזמן. והכותרות בעיתון חולמות לי ברקות כמו שקרים שסיפרו לנו כשהיינו קטנים ושמיים אפורים מדאגה ומלאי כוונות רעות של הזונות של בן יהודה תוך התחילת אלנבי שרות שירים יפים ועצובים בצרפתית שמשפה וצהובה שרות שירים יפים ועצובים בעברית תנכית כל הרחוב אותי הרשת, מפוארת, שבתית, רחנותות השרופות משוק הקרמל הולך ונעלם, וכולם מתכוננים ללילה. פתאום בראש קל יותר, המילים שוקלות פחות, לכל משפט יש מקסימום, משמעות מסתרת אחת. הרוב נשאר לא מודע, לא מכוון לשום מקום, יש הכרה מבית, אין שקים בגב. הכל פרונטלי מאוד, הכל כן מאוד. שנאה פרונטלית וכנה זה הכי קרוב לשקט שאני מכיר. אבל כולם כל כך שקטים פתאום. כולם כל כך שקטים כל הזמן. לפעמים האמת כל כך מכוערת שהיא שקר. בא לי להגשים ציפיות מיד אחת, לתלוס שרות מהתחת, בא לי להגיעה. יש ימים בהם הציפורים על העץ שליד הבית. לא רוצות לציית, וכשהן זוספות מתייצות, זה נשמע כמו קללה ורומנית, אבל כולם כל כך שקטים, כל הזמן, ואני כותב שירים, שלא יולחנו,